מאוד חשוב בשירה הישראלית, a very important voice in Israeli poetry. גיורא פישר, בבקשה. הוא הדפיס העתקים של השירים שהוא הולך לקרוא, מי שרוצה. These are copies of the poems that he's going to read. You're recontesting. תודה רבה. ציון השבע. יש? אני חושב שמגיע לנו ציון השבע. לא בזכות משהו מיוחד שעשינו, ולא בזכות מה שאולי עוד נעשה. בגלל החלומות הגיע לנו. החלומות שחלמנו בלילה וחיבינו ביום. בגלל המחשבות שחשבנו ולא העזנו להביט אחר כך בראי. בגלל הדבר ההוא שקרה וקברנו אותו מבלי להשאיר ציון ומבלי לספר לאיש. כל אלה שלשלאות ברזל על רגלינו, שעם משקלן אנחנו מצליחים בכל בוקר להרים את הרגליים, ללכת, לפעמים גם לרקוד. בגלל זה את השיר הבא, הרוח ורנסיש בהודו, כתבתי בעקבות ידיעה שהתפרסמה בעיתון לפני 7 שנים, זוג ילדים קטנטנים הסתובבו בוורנסי והסתבר שההורים שלהם ישראלים התמסטלו שם והילדים הלכו לאיבוד בתוך ה... והייתה על זה כתבה גדולה וראינו מישהי שנקרא בוורנסי, וחלק מהשורות שלה גנבתי פה בשיר. רוח ורנסי שבהודו. מציעים לי לבקר בוורנסי. כתוב בעיתון שהיא לא עיר רגילה, שכל מי שגר בה יודע שהאנרגיה שם ממש חזקה, ומי שנשאר מספיק זמן נישא על כנפי הרוח או משתגע. אומרים לי, וואו, אתה משורר, אתה מאוד רוחני, לך וגלה על עצמך דברים שלא ידעת, הסר את כל ההגנות, התמסר לרוח ולאור. אבל אני מפחד שהרי מה שידוע לי על עצמי עכשיו כבר מפחיד היום, ומי יערוב לי מה יואר ולאן תישאל לי רוחי, האם תשרוט אותי על צוק או תעטוף בצמר גפן מתוק. אולי תרגיש שם כל כך טוב שכלל לא תרצה לשוב אליי. אני חושב שלא אבקר בוורנסי, לפחות לא בזמן הקרוב. שאפשר, אתם רואים את השיר למטה? השיר הזה נתן את השם שלו לספר האחרון שלי שיצא לפני שנתיים, קוראים לו מה למדת מהסיפור. והתמונה של מה שמתואר פה נמצאת על הכריכה. אנשים לא האמינו שזה מה שהיה כתוב. זה היה עם דף שהבן שלי מרום בא הביתה בכיתה ב', ואני הסתכלתי ושמרתי אותו. במגירה שלא נפתחה שנים רבות, מצאתי על דף בצבעי פנדה את קין והבל. על שאלת המורה, מה למדת מהסיפור? ענה הילד בשולי הציור שאפשר להרוג גם את מי שאוהבים. קין והבל. את שיר האהבה לבועט, זה נראה כאילו כתבתי את זה לבן טיפש עשרה, כתבתי את זה לאיזה חבר שלי כזה ש...
קשה לשכנע אותו שהוא אהוב, אבל מאז הוא הפך להיות, קיבלתי הרבה תמלוגים על זה מפסיכולוגים שמשתמשים בו, אז כל אחד רשאי לתת לילד, לנכד וכו'. שיר או לחבר, שיר אהבה לבועט. אתה אהוב, אמן לי. אל תביט בראי שלך, הוא שבור. הבט בהשתקפות שבעינינו. אתה לא בסוגר, ואם תשבור אותנו, לא תצא לחופשי. אל תעמיד אותנו במבחן בכל רגע. אנחנו ניכשל. ובנו אורות מרצדים, לא עריות. אל תנשוף עלינו. הנח לנו להעיר אותך. אתה יפה. השיר האחרון כתבתי באמת לבן שלי שהיה יאיר, שהיה בזמנו במשבר. כתבתי לו את השיר הזה, ברכת הדרך. זה גם לכם וכולם. גם כשהמשקולת מושכת למטה, הדרך מובילה קדימה. אל תרוץ, שלא תיפול ותשבור רגליים. אל תביט למטה, שלא תקבל סחרחורת. עצור לכמה רגעים, קח אוויר, העזר בנו כי במעקה, עוד מעט דרך חדשה תתגלה לעיניך. תודה רבה.